מיקה, ורוד? לא, ורוד? כל הכבוד. מיקה, צהוב? צהוב? צהוב, מיקה? כל הכבוד. מיקה, אדום? לא, אדום? לא, אדום. אדום? אדום? כל הכבוד. מיקה, צהוב? לא, צהוב? כל הכבוד. זוזי. מיקה, ורוד? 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 כל הכבוד. מיקה, ירוק? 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 כל הכבוד. מיקה, ורוד? כל הכבוד. מיקה, צהוב? כל הכבוד. מיקה, אדום? מיקה, אדום? לא, אדום? כל הכבוד. מיקה, צהוב? כל הכבוד. מיקה, ורוד? כל הכבוד. מיקה, ירוק? כל הכבוד. בואי. בואי, מיקה, בואי. אליי, אליי.